מה אורי חברים? תקשיבו, משהו מטורף, אתם לא מבינים. זה אורי, סקוטר, משהו מטורף, אתם לא מבינים. אנחנו החלטנו היום לצאת, שלנו רצח, אמרנו בואו נצא, נעשה סרטון על Game of Scoot. תקשיב, קפוא פה הכל, מחליק הסקוטים שלנו חלודה מהגשם. קיצור, נקווה לא למות היום, אבל יהיה פגז. אין מטורף. התחילים? היידה. התחיל עכשיו בגשם, אבל שום דבר לא עוצר אותנו. יאללה, אתה נתחיל בקל, וויפ, קטנה. יאללה, בוא. אורי מחייב אותנו, סע. נראה, הבן שלו הצליח. חיית? אבל לא שמתי לב. חיית? קיצור, וויפ, חייבתי וויפ. אני אומר, 100% הנכון, קבלו. הופה, בקטנה. אני חייב אותך עכשיו 180 ל-180. בקטנה. יאללה, טל, חשבת 180 ל-180 זה קשה? אין מצב, אני אומר לך מול נוחת. אני לא מאמין, אחי. בתגובות שיגידו אם זה נחשב, אחי. אין מצב. לא, יש סיכוי שזה נחשב. זה נחשב, אבל אני בהלם. מטורף. אוקיי, עכשיו אני חייב אותך טל, פליגה הדרכה, פייקי, 180. הרמה קצת מתחילה לעלות, אבל... סע אחי, אני לוקח כל מה שאתה מביא. לא מאמין לך. לא מאמין. נו מה, צריך פעם אחת, לפחות פעם אחת אחי, שמישהו לא יצליח משהו. קיצור, קופץ לפה, שולח חוז מכאן. נכון? יאללה, חזק. היידה. היידה. לא מאמין. 1-0. נו באמת. לא נורא אחי, הכל טוב. יש עוד הזדמנויות, חכו, אני חייב אותו. אל תדאג. גיל, הוא כזה, אתם מקשיבים? יאללה, סתכלו. 180, פעם ונשאר פה. או להישאר או למות פה. תלוי בך. יאללה, בוא נראה. נחשב? תגידו אותו. אל תנסה להישאר חי. היידה, אם שלי נחשב, גם שלך נחשב. תקשיבו, התרגיל שאני חושב חייב את אורי. אני מתחיל שם, שולח וויפ פלט. קדם קצת, שולח פריבל כמה שאני מצליח. היידה. יאללה. קבלו.